טוב, אחר צהריים טובים לכולם, תודה לגיל גם שארגן את הכל. ממש קשה לי, אני חייבת להגיד, כי אני נורא רוצה לענות לדברים שנאמרו פה, ותכננתי להגיד דברים אחרים לגמרי, אבל אני חייבת להגיד שתי הערות ליעקב. דבר ראשון, יעקב כל הזמן חזר על הפועל להמציא בווריאציות שונות ומשונות, אני קוראת לזה פרשנות תכליתית. ההערה השנייה, מנסחי החוקה היו חבורה של גברים לבנים. מי שחושב שבשנת 2020 צריך להידבק למילים שלהם, אני לא בטוחה שזה כולנו. אבל, וגם בימים האחרונים התחילו להתפרסם ביקורות חוקתיות משלהם על דובס, אבל אני לא אכנס לזה, כי אני רוצה בכלל לשים את דובס בהקשרים רחבים הרבה יותר. הקשר אחד הוא הקשר מובן מאליו, וזאת התיאוריה הפמיניסטית, ולכן אני אצמצם בה, וההקשר השני, שהוא בכלל לא מובן מאליו, זה מה בין הזכות להפלות לבין פגיעות מיניות, ואני אדבר על זה. אז קודם כל לגבי התיאוריה הפמיניסטית, אי אפשר לראות את דובס רק בהקשר של הפלות. צריך לראות את דובס ואת רו ורסס וייד בהקשר של זכות האישה על גופה, ובהקשר של מיניות האישה, ובהקשר של, כמו שקראתי לזה, משטור נשים, והיחס של המשפט לנשים כאל גוף, נשים כאיזשהו כלי קיבול שאפשר להשתמש בו לצרכים מיניים, או אפשר להשתמש בו לצרכי הולדה. ואנחנו רואים את זה בהרבה מאוד הקשרים משפטיים, ולא רק בנושא ההפלות. אנחנו רואים את זה בהקשר של זנות שמותרת, כי אפשר להשתמש בנשים לצורכי מין. אנחנו יכולים לראות את זה בהקשר של אונס אישה בידי בעלה, עבירה שלא הייתה בכלל עבירה עד השנים האחרונות ממש, ויש מדינות בארצות הברית, כמה שארצות הברית, מי שחושב שהיא מתקדמת, ששם עדיין העבירה הזאת היא מאוד מאוד מוגבלת, כי מה זאת אומרת, בעל יכול לאנוס את אשתו, הרי מותר לו לשכב איתה מתי שהוא רוצה, אז איך יכולה להיות עבירה של אונס של אישה על ידי בעלה? זאת אומרת, באמת התייחסות לאישה כאל גוף ותו לא. וההקשר הרחב של ההפלות חייב לבוא לידי ביטוי גם בהבנה הזאת של איך בכלל אנחנו מסתכלים על נשים ומה הזכויות שלהם, שכמובן שכשמנסחי החוקה ישבו להם לא היו לנשים שום זכויות, כי מי חשב על נשים כשהם ישבו לנסח את החוקה? יש לזה גם ביטויים שהם כמובן בתיאוריה הפמיניסטית, ואני לא אתייחס אליהם יותר מדי. יובל שהלך, קרא לעצמו ליברל, פה בדיוק דרך אגב הליברלים נפרדים מהפמיניסטיות, או מהפמיניסטים, כי אני ממש לא חושבת שזה רק סוגיה של נשים, זה בהחלט גם סוגיה של גברים, ולא רק בגלל שלכל גבר יש גם אימא. אלא יש לנו פה הבדל בזה שהליברלים תמיד דיברו על אוטונומיה, כאילו שכל בן אדם יש לו את הבחירה החופשית. בעוד שהפמיניסטיות מדברות על agency, שזאת היא הבחירה, אבל בתוך המגבלות החברתיות, מתוך הכרה בכך שבעצם אין לנו בחירה חופשית, כי כל אחד מאיתנו נתון בתוך מערכות חברתיות שמכתיבות את הבחירה שלו, ואנחנו עוד מעט גם נראה איך זה קשור לטיעון שלי פה. אז כמה דברים שעלו בעקבות דובס. אחת הביקורות שמנסות ככה לשנמך את הסוגיה הבאה ואומרת, בטח, זה נשים פמיניסטיות לבנות פריבילגיות שתומכות בזכות להפלה, כמוני בערך, ולא מבינות מה עובר על אחרות, וזה בדיוק הפוך מזה, כיוון שנשים פריבילגיות לבנות תמיד יהיה להם פתרון. הם יוכלו לנסוע למדינה אחרת, יהיו להם מראש אמצעי מניעה, אם לא היו הילדה הג'אנקי הבת 16 שתכנסת להיריון, ואם כן, אז ההורים שלהם ידאגו להם ויטפלו בהם. לעומת זאת, מי שיפגע הרבה יותר מההחלטה שאסור לעשות הפלות, אלה נשים מהשכבות החלשות יותר, שכן צריכות ללכת להפלה באיזשהו גוף מדינתי, שיעזרו להם לממן את זה, שיעזרו לתת להם את זה. אבל על זה ענבל בלאו תדבר יותר מאוחר, ואני הבטחתי לה שאני לא אחדור לה לתחום, גם יש לי המון מה להגיד ככה. ולכן אני רוצה לדבר קצת על הדבר הבכלל לא מובן מאליו, וזה הקשר בין הזכות להפלה לבין פגיעות מיניות. אז מה הקשר? קודם כל, מה הקשר בין אלימות מינית לבין הריון? בשנים האחרונות, בכתיבה המחקרית, מדברים על נושא שהיה נושא לא מדובר בכלל, וזה נושא של מה שנקרא reproductive rape או forced reproduction, כלומר הנושא של הכנסה להיריון בכפייה.
אף אחד לא רוצה לחשוב על זה, אף אחד לא רוצה לדבר על זה, אבל היום גם במשפט הבינלאומי מדברים על זה לא מעט. למה? יש לנו שני הקשרים שבהם יש לנו את התופעה הזאת של ממש אנשים, גברים שמנסים להכניס נשים להיריון בכפייה, וזה בהקשר של משפחות, של אונס בידי בן זוג, אישה ש... בן הזוג שלה מנסה להכניס אותה להיריון כשהיא לאו דווקא רוצה להיכנס להיריון, ובהקשר של אונס כפעולת כוח, אנחנו רואים את זה היום באוקראינה, דרך אגב חיילים רוסים שיש כבר עדויות על זה בשטח, השפחות השחורות בארצות הברית, יש היום תיעוד של הרבה מאוד מקרים כאלה ומחקרים חדשים על התחום הזה, זאת אומרת שיש קשר אידיאולוגי וקשר מעשי בין הפעולה של פגיעה מינית ככוח, לא מין בכלל, לא הנאה, לא סיפוק, אלא כוח, לבין גם האקט של להכניס אישה להיריון. עכשיו, מה המספרים ומה קורה? תראו, הבאתי לכם כמה כותרות רק מהשבוע האחרון, שתי הכותרות האחרונות, על מה קורה, על מי זה ישליך ההחלטות האלה. ילדה בת 10 שנאנסה ונכנסה להיריון, אחת בברזיל, אחת באוהיו, והשופטות ניסו לשכנע אותם, בטח, כי צריך ללדת בסיטואציה כזאת, בלי בכלל לחשוב על ההשלכות, לא על הילד, לא על הילדה הזאת, ולא על העובדה שמדובר באונס. בארצות הברית, זה, הקשר הזה מאוד מאוד עלה על פני השטח, דווקא בתחילת שנות ה-2012, כשרפובליקאים העזו להגיד את אשר על ליבם, ואחד הציטוטים שאני הכי אוהבת, הוא אמר שאונס לגיטימי לא מוביל כל כך לעתים קרובות להיריון. זאת אומרת, הגוף של האישה יודע לדחות את ההיריון כשהיא נאנסת באונס לגיטימי. שיסביר לנו מה זה אונס לגיטימי, אני אשמח. ועוד ציטוט מהמם של רפובליקאי אחר שאמר, שאם היא נכנסה להיריון כתוצאה מאונס, אז ברור, אלוהים מתכוון שהיא תיכנס להיריון. זאת אומרת, אתם רואים פה שהאידיאולוגיה השמרנית מאוד מאוד קשורה לשני הנושאים האלה, גם לזכות להפלה וגם לעבירות מין. עכשיו, יש לנו שתי דקות בערך, שלוש דקות בערך, אז אני לא אכניס אתכם למחקרים ולנתונים, כמובן שכל האמירות הרפובליקאיות האלה גם נסתרו באין ספור מחקרים, אני רק אראה לכם אולי את הסקר האחרון שהוא מדהים בעיניי, הסקר של ה-CDC, שכולנו הכרנו בגלל הקורונה, ב-2020 הם עשו סקר קורבנות, עכשיו אני לא יודעת כמה מכם מכירים את המונח הזה סקר קורבנות, סקר קורבנות זה לא לפי דיווחים למשטרה, כי זה מידע ממש לא מהימן, אלא בודקים בציבור הרחב, והם עשו סקר בדיוק על הנושא שאני מדברת עליו, והם גילו שבארצות הברית כמעט 3 מיליון נשים חוו הריון בעקבות אונס. זאת אומרת שאנחנו מדברים פה על נתונים שהם נתונים עצומים, וזה כתוצאה מדיווח עצמי, כשחלק גדול מהם, 30%, דיברו על מה שקראתי לו קודם, reproductive coercion, כלומר בן הזוג שהוא זה שגרם להיריון הזה, ואלה מקרים שברובם כמובן לא מדווחים לרשויות ובטח לא מטופלים כעבירות מין. בארץ מאוד קשה להבין על איזה מספרים אנחנו מדברים, כי אין לנו, המחקר בארץ, איסוף הנתונים בארץ מאוד מאוד לוקה בחסר. אני כן ניסיתי להביא כמה נתונים מהשנים האחרונות, אלה הנתונים האחרונים שיש לנו. אנחנו מדברים על מאות ואולי אלפים של מקרים בשנה. מדווחים, מתועדים, וזאת אומרת שאם אנחנו ניקח ונעשה את השלושה, בין 3% ל-5% מקרי הריון, גם בישראל הקטנה שלנו אנחנו מדברים על לפחות עשרות של מקרי הריון כתוצאה מאונס בכל שנה. דקה אחרונה גיל אומר לי, אז אני רק אראה לכם שגם בארץ יש לנו הרבה מקרים כאלה, אני מכירה מהעיסוק שלי בנפגעי עבירה, אבל זה לא נדיר, שתי כותרות מהשנים האחרונות, אב שאנס את ביתו והכנסה להיריון, שם זה דרך אגב מאוד נפוץ בעבירות מין במשפחה, בגלל שהם יש לנו שם פגיעות חוזרות ונשנות במשך שנים ולא פגיעה חד פעמית, ו8 שנות מאסר לחולי איידס שאנס והכניס להיריון. וכמובן שיש לנו גם הרבה מאוד מחקרים, כולל ישראלים, על הקשר בין כניסה להיריון בכלל של נפגעות עבירות מין, לא כאלה שנכנסו להיריון כתוצאה מהאונס, ומה זה גורם להם. זאת אומרת שחייבים לחשוב על הסוגיה הזאת בצורה אחרת. אז בשנייה האחרונה שיש לי, אני אגיד, אוקיי,
תבואו ותגידו לי, אוקיי דנה, יופי, את צודקת, אז בואו נחוקק חוק שבו יהיה מותר לעשות הפלה במקרה של אונס שמוביל להיריון. רק אז יהיה מותר לבצע הפלה. למה זה לא מספיק? והתשובה שלי, ופה אני רוצה לסגור את כל המיני הרצאה הזאת, היא שזה לא מספיק משני טעמים. הטעם הראשון הוא הטעם שהצגתי בתחילת ההרצאה. בגלל הטעמים הרחבים יותר והעקרוניים יותר והחשיבה על האג'נסי, לכל אישה יש את האג'נסי, את היכולת לקבל החלטות ולהוציא אותן אל הפועל, ולא רק לנפגעות תקיפה מינית כמובן, וזה ברמה התיאורטית הרחבה. האמירה השנייה, והיא הרבה יותר מצומצמת, זה שגם אם נתיר לעשות הפלה בעקבות אונס, זה לא יחסה אפילו 20% מהמקרים שזה צריך לחסות. למה? כיוון שעבירות המין הן העבירות הלא מדווחות ביותר. עבירות המין בידי בן זוג הן במיוחד עבירות לא מדווחות, והמשפט לא מספיק מכיר בהן. זאת אומרת ש... ואנחנו רואים את זה גם שהרבה נשים לא אומרות את זה לעצמם. היא אומרת, אני עכשיו לא מתאים לי הילד הזה. אני לא חושבת שאני רוצה את זה כרגע, בלי להגיד לעצמה, זה כי בן הזוג שלי הכריח אותי להיכנס עכשיו להיריון. זאת אומרת שאם אנחנו באמת חושבים על נשים כעל יצורים שצריכים לקבל זכויות, בדיוק כמו גברים, ועל נשים שיש להם את האג'נסי והמשפט שלנו צריך לכבד אותו ולתת להם את היכולת לעשות החלטות על חייהן, אז הזכות להפלות צריכה להיות זכות כללית. דובס מחזיר אותנו מהבחינה הזאת כמובן לימי הביניים. זאת התעממות לבוא ולהגיד שדובס הוא פסק דין שלא קבע, לא ביטל את הזכות להפלות. במיסיסיפי דרך אגב, רק כדי לסיים, במיסיסיפי גם הריון כתוצאה מאונס אסור לעשות הפלה. זאת אומרת שזה הפחד שההשלכות תהיינה מרחיקות לכת הרבה הרבה יותר ממה שאנחנו כרגע בכלל יכולים להעלות על דעתנו. תודה רבה. תודה רבה.